אהלן חברים בבית, אני מצלם עבורכם את הסרטון הזה בעקבות השיעור השני שעשינו, ואני אחזור על שלושת המונחים שתרגלנו. אני אחזור על 5 למעשה, אני אראה את השניים הראשונים, אבל את השניים הראשונים כבר הגיעו בסרטון אחר, יכול להיות שיהיו כפילויות, אבל תרגישו חופשי לתרגל עם כל אחד מהסרטונים, זה לא משנה בכלל. אז אני מזכיר את הרצף של התרגולים. המנח הראשון, התרגול הראשון היה, אתם זוכרים, לאחוז באצבעות כפות הרגליים, והוא התנהל בצורה כזו, מחזיקים את הידיים על האגנים, לוקחים שאיפה, מסתכלים עליה עם הנשיפה הבאה, יורדים מטה, תופסים את הבעונות עם שתי האצבעות, בפרק השלישי של האצבעות, לא השני, השלישי, 1 ו1, הרגליים רוחב הכתפיים, אוקיי? ואז השלב השלישי אנחנו מעריכים את הגב, ארוך קדימה, אוקיי? מכינים את כל הכניסה, ועם הנשיפה הבאה זולגים פנימה, מכניסים פנימה, אוספים את הבעונות, הבעונות נשארות חזק על המזרון, ומרפים את הראש, מרפים את הכתפיים, ונשארים פה במשך 5 ספירות, סופרים, למעשה 5 נשימות, 5 שאיפות, 5 נשיפות. מכאן 3, 4 ו5, ועם השאיפה הבאה עולים כלפי מעלה, מחזירים את הידיים, תמיד עם השאיפה עולים כלפי מעלה, אז גם במקרה הזה שאיפה מעלה, ואני עובר לתרגיל מספר 2, כשהידיים, כל כף היד מתחת לכף הרגל. אני מזכיר, לא האצבעות, כל כף הרגל, כל כף היד נכנסת מתחת לרגל. אוקיי? אז מפה אנחנו לוקחים שאיפה. עם הנשיפה יורדים בדיוק כמו קודם כלפי מטה, במקום לתפוס את האצבעות, מכניסים את כפות הידיים מתחת כפות הרגליים עד הסוף, לוקחים שאיפה, מעריכים את הגב, מכינים את כל מנח, הכל ארוך וישר, ועם הנשיפה הבאה שוב זולגים פנימה, ומשתדלים להאריך את כמה שאפשר את הרגליים, לא נעלול ברכיים. ואני מנסה למצוא את האצבעות להרים קצת את הרגליים כלפי מעלה, ולאט לאט לוקח את כל אזור שיווי המשקל של הגוף קדימה, ומחפש איזושהי נקודה שאני יכול לשהות בה, יחסית בנוחות, אבל עדיין המון תשומת לב, כי אם אני מאבד תשומת לב אני פשוט נופל קדימה. שוב מרפא את הכל, ומצד אחד אוסף כלפי מעלה, מצד שני מאפשר לגוף ליפול כלפי מטה. סופר 5, 3, 4, ובסוף הנשיפה הבאה, עם השאיפה עליתי מעלה, לקחתי אוויר, עם הנשיפה הבאה מחזיר ידיים אל האגנים, שומר על גב ארוך, עם השאיפה הבאה עולה כלפי מעלה, וחוזר לתחילת המזרון. אוקיי? ועכשיו 3 המנחים שביצענו, קדימה, אחורה. אז את הראשון אני אעשה פרונטלית, מפה אני לוקח את יד שמאל, את רגל שמאל אחורנית, לוקח את כל הגוף לצד שמאל, ואם אתם זוכרים עשינו מין תרגיל כזה שבו לוקחים את הגוף קדימה, והצידה כמה פעמים, כדי פה פשוט לרווח הכל באזור האגן ושרי הגב. לאחר מכן 2 ידיים קדימה. אוקיי, אני מזכיר, אפשר להניח בלוק, במקרה הזה אני לא אניח בלוק, אבל אתם תשתדלו להניח איזשהו בלוק כדי להגיע עם היד. אוקיי, אני יורד כלפי מטה, אני מניח את היד או בחלק הפנימי או בחלק החיצוני של כף הרגל, או תופס את האצבע. לוקח את כל הגוף, כולו מפנה את כל האגן לצד שמאל, ואם אני יכול שולח את היד כלפי מעלה ומביט מעלה ומנסה להאריך את כל הגוף. נשאר פה 5 ספירות כמו בכל מנח אחר. 2, 3, 4 ו5. כדי לצאת החוצה מביט כלפי מטה, טיפונת כופף את הברך, ועם השאיפה אני עולה מעלה. אוקיי? ומסתובב לצד שני ועושה את כל הסיפור הזה על רגל שמאל. מפה קדימה, כמה פעמים אפשר לגשת קדימה, לחזור אחורנית, לגשת קדימה. אני מזכיר, אנחנו רוצים להיכנס מהאגן ולא מהמותן. כן? ובסופו של דבר אוחז, לצורך העניין בבוהן, כאן, ונשאר פה במשך 5 ספירות. ושים לב, לא ליפול פנימה. אוקיי? לא לעשות את זה, זה יקרה לכם באופן טבעי. לכן להניח בלוק, לשמור על גוף גבוה יחסית, ולהישאר במרחב הגוף, לא ליפול קדימה. זה חשוב. סיימתי 5 ספירות, עליתי כלפי מעלה, חזרתי חזרה, חוזר חזרה.
המנח הבא שעשינו, אני מזכיר אותו דבר, אבל עם פיתול לצד ימין. אז מפה האגנים פונים קדימה, אני מחזיק את האגנים, ואני מזכיר, הלכנו 3 פעמים קדימה. פעם אחת, לקחנו את האגן אחורנית ועלינו, פעם שנייה ועלינו, פעם שלישית ירדנו ועלינו, ופעם רביעית לקחנו את היד השמאלית גבוה מעלה, את יד שמאל גבוה מעלה, שלחנו את הגבוה מעלה עם יד ימין, שמרנו על האגן הימני, אוקיי? ועם הנשיפה הבאה לקחנו את יד שמאל וניסינו להניח אותה, אם אפשר, מעבר לרגל ימין, ואז מפנים מבט לצד ימין. מבחינתי להישאר פה, אני צריך להמשיך הלאה, וטיפונת לפתל את הגוף לצד ימין. אנחנו סופרים על 5, 3, 4, 5, לשמור על רגל ימין ארוכה וישרה עד כמה שאפשר, ועולים כלפי מעלה. אוקיי? ואז עושים את המנח הזה עם רגל שמאל. אני אחליף שנייה אחת את הכיוון, אתם עושים את זה לצד שני, פעם רגל שמאל קדימה, 3 פעמים אני הלכתי קדימה, 1, 2 ו3, נניח שעשינו את זה 3 פעמים, יד ימין גבוה מעלה, ויד ימין ניגשת עכשיו מעבר לרגל שמאל, ולמעשה מה שאני רוצה זה לפתל את כל הגוף לצד שמאל, וכמובן שאפשר תמיד לנסות לשלוח גם את עצמו כלפי מעלה, ולנסות ולהחזיק פה 3, 4, 5, חוזר כלפי מטה, מחזיר את האגנים קדימה, עולה, ואם אני פרונטלית למזרון, מחזיר את הרגל וחוזר. המנח השלישי שעשינו היה עם רגל ימין כפופה או עם רגל שמאל כפופה. אני לוקח את שמאל אחורנית, כופף את רגל ימין 90 מעלות, מניח את יד ימין בלי להניח, רק נוגע, לוקח את כל הגוף הצידה, מביא את יד שמאל לכיוון האוזן, ושולח יד ארוכה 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 כלפי מעלה, 45 מעלות, המשך הגוף. כמובן שאם יש לנו בלוק, אפשר גם להניח את יד ימין ולהישען על הבלוק, להחזיק פה 5. במידה ואנחנו לא מגיעים או שאין בלוק, נשארים את היד בלי לשקוע עם היד, רק להניח. 3, 4, 5, חוזר כלפי מעלה, ידיים, עולה חזרה מעלה, ולצד שמאל, מחליף כיוון, אני פה, צד שמאל נמוך, יד ימין על האוזן, בלי להישען, גב ארוך, גוף ארוך מחזיק, 1, 2, 3, 4, 5, וראש כלפי מטה, עולה מעלה גבוה, וחוזר. אוקיי, אלה שלושת המנחים שעשינו בעמידה. אני אחזור גם על מה שעשינו בשיווי משקל וזה יספיק, זה המון חומר, לא צריך לעשות את הכל, לא צריך לתרגל את הכל. מזכיר, מה שעשינו בפעם הראשונה היה להרים את הרגל ולהחזיק את הברך בצורה כזו, ללא תמיכה, במשך 5, פעם ימין ופעם שמאל. לאחר מכן, לקחנו את הברך והנחנו את היד, והפעלנו קצת מתח בין היד לבין הרגל, 3, 4, 5 בימין, אותו דבר, 3, 4, 5 ספירות בצד שמאל, אפשר להוסיף גם עד 10, גם עד 100, כל המרבה הרי זה משובח, גם פה נאמר. אוקיי? ואז מה שעשינו, אספנו את הרגל הימנית וגם את השמאלית לכיוון הגוף. אני מזכיר, מפה אספנו את הברך עם יד ימין, עם יד שמאל את הקרסול, והחזקנו כמה שאפשר צמוד, וניסינו להישאר בשיווי משקל, שהפוקוס הוא תמיד על איזושהי נקודה מסוימת על המזרון, ובלי להזיז עיניים, אפשר להישאר ביציבות. 4, 5, אותו דבר עשינו גם עם רגל שמאל, באותו אופן בדיוק, פה, ולאחר מכן גם החזקנו פה והצמדנו. 3, כמה שיותר צמוד אל הגוף, 4 ו5. אוקיי? זה מספיק. תודה רבה. ניפגש ביום רביעי הבא. תתרגלו בבית, תתקדמו. לא תתרגלו, גם תתקדמו, אבל הרבה יותר לאט. אז נתראה. תודות.